תסבירי לי את זה שוב, לא הבנתי. מה כל כך מסובך? חברת החשמל תשקול להכריז על החוב שהרשות הפלסטינית חייבת לה כחוב אבוד. אתה לא יודע מה זה חוב אבוד? יודע, יודע, אבל אז הפלסטינים לא ישלמו את החוב? לא, בדיוק לכן זה חוב אבוד, טיפשוני. חברת החשמל תבקש אישור להגדיל את תעריפי החשמל בישראל. אז אנחנו נשלם יותר על החשמל? כן. כדי לחסות את החוב של הפלסטינים לחברת החשמל? כן. הרשות הפלסטינית, כן? כן. תסבירי לי את זה שוב. ערב טוב, אנחנו כאן במהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. התוכנית שסיסמתה, נהרוג טורקי, ונתנצל על זה. ונפתח בכמה ידיעות. ברכבת ישראל שילמו מיליוני שקלים לחברת ניקיון על ניקיונות שכלל לא התבצעו. מהנהלת הרכבת נמסר, הנחנו שהמנקים מגיעים ברכבת ופשוט מתעכבים. בסוף חופשת הפסח נתגלה כי רקטת קסאם שנורתה מעזה בזמן ביקור הנשיא אובמה התפוצצה בגן ילדים בסדרות. מלשכתו של אובמה נמסר כי הם מגנים בתוקף ירי לעבר גני ילדים ישראלים שלא במסגרת הסכם שלום כולל. יריב הורוביץ, הבמאי הישראלי של הסרט רוק בקסבה, הותקף על ידי צעירים ערבים במרסיי שם נכח בהקרנת סרטו. מהבמאי טרם נמסרה התנצלות רשמית. להכניס בטן, לנשום עמוק, תלדת, ננועד, ואת שם? בשם הקוראן הקדוש, אני יוצא בשמחה ובאושר להתנצל בפני היהודים על כל השנים שבהן... רגע, אשמח, אשמח לי, אשמח לי. קט! אני חשבתי, אני חשב, אני לא שמעתי טוב, מה? אתה יוצא למה? להתנצל. וואללה, וואללה, איזה יופי, זה כל כך... כל כך אצילי מצדך, זה כל כך, כל כך נוצרי. נכון. אבל אתה מוסלמי, מוסלמי שיעי. מה מתנצל? לידינו אבו מאזן נוצרי, מה מתנצל? לא, עווד, אבל אתה לא מבין באסטרטגיה ארוכת טווח. וואללה, לא מבין, לא מבין. בטח שאני לוקחים את המטול, שמים 45 מעלות, זה אסטרטגיה ארוכת טווח. לא, אבל אם אנחנו נתנצל עכשיו, כל התקשורת של היהודים יהיו בעדינו. וואללה. כן, הם אפילו יתנו לימודים אקדמיים חינם לאסירים, ושחררו אותם ככה סתם בלי סיבה. والله بيمان كان وهم جام ولايم يتنوا يشوفين شلاهم كحستام يعزفوا شتخيب لي شوم تموره راك مع هيترجشوت ميزه شان نحن اتنزلنا والله تلو تلو كنت مجزيم ب لا زو كحه של דיפלומטיا والله يا جميل بو بتور ميجي بوغر كلي شتا بتور ريشون بمدع مدينه يا سيتي بكلي תשמע, אני רוצה לומר לך, ג'מיל, הם נותנים לנו את כל מה שאמרת, גם בלי שנתנצל. נכון. סליחה. בלי שנתנצל. יאללה. תלאתי, תנין, ואחד, יאללה, לך תמות. הוא אקשן! ארצות הברית שלחה משחטת נוספת לאוקיינוס השקט בעקבות האיומים של צפון קוריאה. הצפון קוריאנים שיגרו כנגדה אוניית מלחמה, אולם היא שקעה מיד בגלל משקל הצוות. חבר הכנסת משה גפני כינה את שר האוצר לפיד שר אוצר מנותק. כדי להתחבר בחזרה לעם, המליץ גפני ללפיד לא לעשות צבא, לחיות מקצבאות של המדינה וללבוש בגדים מלפני 200 שנה. בית דין צבאי פסק כי הפלסטיני שידע אבנים לעבר רכבו של אשר פלמר, זיכרונו לברכה, אשם בהריגתו בכוונה. עוד פסק בית הדין כי מים הם נוזליים וכי כלבים נוטים לנבוח. כל הפסיקות עוד יצטרכו לעבור את מבחן בג"ץ. היום אני רוצה שנדבר על ריקי כהן. מה? אתם לא מכירים אותה, אה? ריקי כהן, בת 37, מורה מחדרה. בעלה עובד בהייטק, יש להם דירת 4 חדרים, 3 ילדים, יש להם מזדה 3, 1600 סמ"ק מליסים. הם נוסעים פעם בשנתיים לחו"ל. פעם אחרונה היו בקרטים, אתם בטח לא יודעים איפה זה קרטים.
עוד עשר התכנסנו כדי לדון בגירעון. אבל אני רוצה לדבר על ריקי כהן. אולי בפעם אחרת, כבוד השר, הגירעון חמור משחשבנו, אנחנו לא נוכל לעמוד ביעדי התקציב בלי לעלות מיסים. מיסים? את מי נעלה מיסים? מה יעזרו לנו עכשיו יהודים מיסים? אנחנו צריכים אנשים עם כסף. הוא אמר מיסים, מס הכנסה, מע"מ. תזכיר לי מה זה מע"מ. מס ערך מוסף. אני כתבתי במוסף הרבה שנים, אבל אם אין ברירה, אין ברירה, אנחנו צריכים לקבל החלטות קרדינליות, הרווחים הכלואים, מס החברות, הטבות מס לקונצרנים. לא הייתי רוצה לפגוע בקונצרנים, אני מעריך מאוד מוזיקה קלאסית. אמרתי מעריך, לא אמרתי שומע. האזרחים לא יקבלו העלאות מיסים, שמנהלי קרנות הפנסיה ממשיכים לחלק דיבידנדים. אז שיפסיקו לחלק דיבידנדים. מי בכלל היום משתמש בדיבידנדים? היום כולם מורידים סרטים מהאינטרנט. כבוד השר, אתה מבין מה אנחנו אומרים? ודאי שאני מבין. אבל אני רוצה לדבר על ריקי כהן. אישה פשוטה, מחדרה. אי אפשר עכשיו. אז על ליאונרד כהן. יהודי פשוט, מניו ג'רזי. הוא מקנדה. בוב דילן אמר, החיים הם מה שקורה. ג'ון לנון אמר. מה משה רבנו היה עושה? משה רבנו? מן! חמישה דברים שלא ידעתם על המן. ציבו היה לבן שקוף, טעמה היה כצפיחי בדבש. חזל אומרים. ונסיים בידיעה משמחת. מאגר הגז תמר התחיל להזרים גז לארץ. זרימת הגז תבטיח את שגשוגה של ישראל במשך שנים, וכל מה שהמדינה הייתה צריכה לתת בתמורה, זה רק להחליף את השם למדינת יצחק תשובה. עד כאן מהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא מסור פנים. עיתונות אמיצה. גאון. אחד.